בימים אלה מתבררת בבג"ץ עתירה כנגד משרד הרווחה שאלות הגישה ואני יזמתי. העתירה מעלה את השאלה האם ההוראות בדבר השירותים שהמשרד מספק, כלומר הוראות התעס, הן הוראות מחייבות או שהן מזכר פנים משרדי שאינו מחייב כלל. בסיס העתירה, הטענה לאפליה בכך שהמשרד החליט לא לספק בכלל מועדונית לבוגרים מאוטיזם, למרות ששירות זה מופיע בהוראות. העתירה יוצאת מנושא מסוים, אך מדובר בנושא תקדימי. על אחריות המשרד לקיים את הנאמר במסמכים שלו עצמו, וזה נכון לגבי כל ההוראות לכלל האנשים עם המוגבלות. שמי מלכי, ואני אמא של גל בת 25 ושי בן 23. שי הוא בחור עם אוטיזם, והוא הסיבה לעובדה שאני נמצאת כאן. למה בחרתי לפתוח את דבריי בנושא הבג"ץ? כי כאם לבחור עם מוגבלות קשה, קשה לי לקבל את היחס המשפיל של משרדי הממשלה, מעבר לקושי היומי בגידול וקידומו של ילד עם מוגבלות, ההורה צריך בנוסף לכך להיאבק כדי לקבל את השירותים שהמדינה אמורה לתת. ועל אחת כמה וכמה אם הוא רוצה טיפול מתקדם ואיכותי כפי שמקובל במדינות מפותחות, וכמובן אם ההורה רוצה שירות מתקדם כמו שילוב בחינוך, וכמובן אם ההורה רוצה שבנו יגור בביתו ולא יעבור לגור באוסטל מיד עם סיום הלימודים, ואולי לא לגור באוסטל אלא בדיור בקהילה. הפרטי והכללי מתערבבים ואלו הם חיי. מהיום שבני אובחן הפכתי מאדם עצמאי ודעתן לאדם הנתמך על ידי המדינה. כמובן שאני שמחה שאני חיה במדינה הלוקחת אחריות על אזרחיה עם המוגבלות, אך הדבר עדיין קשה ברמה האישית. כאשר אתה הופך להיות תלוי בהחלטה שרירותית או בחסדיהם של אחרים, זה הופך להיות בלתי נסבל. אף פעם לא ידעתי להוריד את הראש ולקבל את הדברים כגזרת גורל, ולכן בלית ברירה הפכתי לפעילה ציבורית. כשיש לך בן בן 23 והוא אוטיסט בתפקוד בינוני, השאלה הראשונה כמעט ששואלים אנשים, האם הוא גר בבית? כן, הוא גר בבית, טוב לו וטוב לנו. כדי שלשי יהיה טוב, יזמתי עבורו שתי מסגרות ייחודיות, ואני מאוד גאה בהקמתן. יזמתי את המסגרות הללו, כי כיום מרכזי הטיפול היומי לאוטיסטים אינם נותנים מענה איכותי, מספק, כי כיום הן מסגרות פנאי לבוגרים עם אוטיזם, ועל כך תלויה ועומדת עתירה שציינתי בתחילת דבריי. שי נמצא בשעות הבוקר במסגרת מרכז טיפול יומי לקידום והכשרה, ביחד עם עוד שבעה חברים בתוך אוניברסיטת בר אילן, ובשנה הבאה הם כנראה יהיו 10. בשעות אחר הצהריים משתתף יומיים בשבוע במועדונית חברתית הכוללת 16 חברים. בשאר הימים מלווה אותו מדריך בפעילויות מגוונות. עם הקבוצה החברתית מדי שבועיים לסירוגים, הוא יוצא לפעילות חברתית, מדובר בשבתות, בפעילות חברתית ולשייט במיזם משותף של צוות המועדונית ועמותת אתגרים, ואחת לחודש וחצי הם יוצאים לנופשון הכולל לינה ברחבי הארץ. ברצוני לציין שלמרות הביקורת שיש לי על משרד הרווחה, המשרד מממן חלק ניכר מהפעילויות הללו, והשאר ממומן על ידי תרומות והשתתפות הורים. שי חי חיים מגוונים ועשירים, דבר שמאוד משמח אותנו ונותן לנו שלוות נפש זמנית. גאווה ואפשרות שלא כל חיינו יסתובבו סביבו. עדיין חלק גדול מחיינו מסתובב סביבו, וזאת המציאות. כן, גם בגיל זה, כל התקדמות ביכולת הביטוי וההבנה שלו משמחת אותנו, וכך גם כל חזרה מנופשון עם חיוך על שפתיו. משמח אותי לראות את ההורים לאלו שהצטרפו למועדונית, שזה להם הנופשון הראשון, לא מאמינים שבנם ישן לילה אחד בלעדיהם. ושוב אני חוזרת אל הכלל, כדי להדגיש כי כיום אין מספיק הבנה לצרכי האדם עם אוטיזם.
מובן ונתפס כי אדם עם נכות פיזית קשה חייב מלווה צמוד שיניע את כיסא הגלגלים שלו, או בכלל שהוא חייב כיסא גלגלים כדי לנוע ממקום למקום, במקום החלק שאינו מתפקד בגופו. לאדם עם אוטיזם, כדי שיוכל לתפקד למרות המגבלה, יש צורך בתמיכה וליווי אינטנסיביים ומקצועיים, לפעמים ביחס של אחד לאחד או ביחס אחד לשתיים. זהו כיסא הגלגלים שלו, ואת זה לרוב לא מבינים. אין זה הגיוני ולא נתפס שישנה חבורה יחידה, החיה חיים איכותיים, והדבר לא קורה בכל הארץ. המצב דוחק את ההורים לחשוב שמיד לאחר סיום בית הספר, הבן או הבת צריכים לעבור להוסטל. אילו היו שירותים אמיתיים ונגישים, אילו לא היה כל כך קשה להתקבל להוסטל, אילו הורה היה יודע שבנו יוכל לחיות חיים איכותיים, מאורגנים, מבלי שיהיה כל כך תלוי בו, ובבוא היום תהיה מסגרת דיור זמינה ומכובדת, בוגרים רבים היו ממשיכים לגור בבית ההורים עוד הרבה שנים. לאורך גידולו של שי, תמיד היה לנו ברור ומובן מאליו שהוא יחיה חיים נורמטיביים עד כמה שניתן. דבר שיצר עבורי זרימה ברורה להיות פעילה בתחום השילוב ובתחום חוק שוויון זכויות לאנשים עם מוגבלויות. אני מאמינה שהגיע הזמן לרצות יותר עבור ילדינו. מדינת ישראל חתמה על האמנה הבינלאומית בנוגע לזכויות לאנשים עם מוגבלות. האמנה מדברת בין השאר על הזכות השווה של כל האנשים עם מוגבלויות לחיות בקהילה, עם אותם אפשרויות בחירה כלאחרים, ואפשרות לבחור את מקום מגוריהם והיכן ועם מי יגורו על בסיס שווה עם האחרים, וכאילו יחויבו להתגורר בהסדר מגורים מסוים. תפיסת השוויון שלי מאוד מתחברת לאמנה. לדעתי המדינה עדיין רחוקה מלהפנים את ערכיה, ובוודאי כשמדובר באנשים עם מוגבלות קשה. מטרידות אותי שאלות רבות שלא על כולם יש תשובות מוחלטות, אך יש לדון בהם. לחפש פתרונות עם הלקוחות. במקרה של אנשים שאין להם יכולת דיון, אז עם נציגיהם. לא להכתיב מלמעלה בהתאם לנוחיות הפקידות או הלשכה המשפטית, אלא בהתאמה לצרכי האדם עצמו. לפעמים נדמה לי שיוצרים כללים כדי שיהיה קשה לקבל את השירות וכך לחסוך כסף למערכת. ולפעמים, סתם מתוך חוסר הבנה על הקשיים של מקבל השירות, שתפו אותנו. ולשאלות עצמן, האם זכותו של בני וחבריו או נציגיהם לבחור איכן ועם מי יגורו לכל אורך חייהם? האם הם יכולים לבחור את דרך חייהם? האם נראה לכם הגיוני שהצוות שמנהל את הבית לחיים יעמוד למכרז כל כמה שנים? האם נראה לכם הגיוני שאנשים המלווים את בנינו 24 שעות ביממה, שאמורים להיות אלו שמבינים אותם הכי טוב, יהיו לא מקצועיים והתחלפו כל כמה חודשים? אני מאחלת לבני וחבריו לחיות חיים שלווים בדירות בקהילה. לצאת בבוקר למרכזי טיפול יומי או לתעסוקה בהתאם ליכולות האישיות של כל אחד ואחד מהם. אחר הצהריים לבלות במרחב הציבורי וגם במרכזי פנאי ייחודיים עבורם. שהם או נציגיהם יבחרו עם מי יגורו, שהמסגרות שלהם לא יעמדו למכרז כל כמה שנים כאילו אנו עוסקים באספקת מזון או מחשבים, ובמקום זאת להעמיק את הפיקוח. שילוו אותם אנשי מקצוע ומדריכים מיומנים שלא יתחלפו כל שני וחמישי. גם אני. גם אני, שכיום בני ואנו חיים טוב ביחד, מתעוררת מדי פעם בלילה ולא יכולה לחזור לישון מדאגה לעתיד. נכון, כולנו חושבים ודואגים מה יהיה אחרי לכתנו, אך כאשר מדובר בבוגר עם אוטיזם או עם מוגבלות קשה אחרת, התלוי בזולת, שיצטרך לחיות במסגרת מוגנת, החשש מאוד גדול. כיום המצב שרוב ההורים רוצים להכניס את ילדם להוסטל, וברגע שנבנה הוסטל חדש, הם מיד צובעים עליו כדי לתפוס מקום ולהבטיח שהבן מסודר.
אני מסרבת לפעול מתוך פחד. להעבירו למסגרת חוץ ביתי שאינה תואמת את צרכיו בגלל הפחד שאולי בעתיד, כשנזדקק לפתרון, גם זה שאינו מתאים לא יהיה כלל. האמת, במצב הקיים אינני יודעת מתי יגיע היום שבנו, שבו שי, יעבור לגור במסגרת מוגנת. כי דבר אחד משותף לכל המפעילים, יחס מדריך מטופל אינו מספק ושכר המדריכים נמוך. לא מכירים בהם כאנשי מקצוע, אלא ככוח עזר, וזו תפיסה לא נכונה של תפקידם. כל העמותות המנהלות הוסטלים למבוגרים מאלתרות. אני יודעת על עמותה שמפעילה דיור בקהילה, לא לאוטיסטים, שבשבתות הדיירים הולכים הביתה. במידה ויש מישהו שצריך להישאר, כי כבר אין לו הורים, הוא עובר לשבת לדירה אחרת. המשפחה מקבלת את זה כמובן מאליו. אותי זה מזעזע. מזעזע שאדם הופך לחבילה שמעבירים אותה ממקום למקום, ואין באפשרותו לבחור להישאר בשבת בביתו שלו. אינני חושדת בעמותה שהיא עושה זאת מכוונה רעה, אלא מחוסר ברירה. חוסר היכולת שלה להחזיר מסגרת 7 ימים בשבוע בתקציב המדינה, גורר אותה כרגע לשאוף לחבר 2 דירות כדי להסתדר בתקציב המדינה. כלומר, חוזרים למבנה ההוסטלים. וכאן אני רוצה להעלות שאלה מאוד רגישה. מדוע המדינה, שמאפשרת בחינוך ובבריאות להקים מסגרות ייחודיות ומרשה תוספת תשלום ואוסרת על כך ברווחה? בחינוך ובבריאות וברווחה המדינה החליטה, כנראה מאילוצים תקציביים, לספק רמת שירות מסוימת בלבד. תפקידה של המדינה לדאוג לשירותים איכותיים בכל הנושאים הללו. כל עוד המדינה אינה עושה זאת, בבתי ספר רגילים יש תשלומי הורים, במוכרים שאינם רשמיים התשלומים גבוהים יותר, ובבריאות יש ביטוח משלים. גם ברווחה, כפוף לוועדת חריגים למעוטי יכולת, המדינה צריכה למצוא את הדרך לאפשר להורים הרוצים לתת לבנם יותר מהניתן היום לשלם עבור כך, או לאפשר הקמת מסגרות ייחודיות. רק בנושא הרווחה המדינה מתחבאת מאחורי אצטלה של שוויון, ובכך גוזרת על בנינו לחיות ברמת חיים בסיסית ביותר. לא במדויק. אם העמותה קטנה ומצליחה לגייס תרומות, אז אפשרי לקיים מסגרות איכותיות. אם אתה מקושר ויכול להשיג תרומות, אתה יכול לעשות כמעט כל מה שאתה רוצה. אם אתה סתם אדם שעובד לפרנסתך, הוא בוחר לעזור לבנו, דבר שהורים רבים עושים לילדיהם הרגילים, אינך יכול לעשות זאת. אני לא נגד תרומות. ברור לי שבמצב הקיים, ללא תמיכה זאת, עמותות לא היו יכולות להתקיים. אך במצב שלא מאפשרים ולא מסדירים את תשלומי ההורים, המדינה בסופו של דבר הופכת אותנו, ההורים, לכאל מקבצי נדבות. ובכדי לסיים באווירה אופטימית, התכוונתי להקרין עכשיו סרטון קצר המציג חלק מהפעילות של הקבוצה החברתית שלנו בקריית אונו, אך מפאת בעיות טכניות הוא לא יוקרן. במקום זאת אסתפק ואגיד את המסר של הסרטון. כל מאמץ לקידום בנינו שווה כאשר רואים את התוצאות. וכאשר אנחנו מדברים על שותפות עם אנשי מקצוע, כאן המקום לומר שכל זה לא היה קורה לולא החבורה המקצועית והמסורה בהדרכתה של דקל בן יוסף, שביחד אנו חולמים ומיישמים את האמונה והידיעה שהילדים והבוגרים עם האוטיזם יכולים, למרות הקשיים, ליהנות ולפרוח עם מסגרת מתאימה של צוות נרחב ומקצועי. אני מקווה שאתם כולכם שותפים לאמונה ביכולתם וזכותם לחיות חיים טובים ובעלי משמעות. תודה.